אנחנו במלחמה עם מאות הרוגים, במלחמה עם עשרות אלפי פצועים כל שנה, ואני רוצה לדבר דווקא על עולם מקביל, שזה צה"ל. זה אותם אנשים באותם כבישים. זאת אומרת, זה לא שעכשיו מספרים לי בנורווגיה, יש הרבה פחות הרוגים, תודה רבה. לא, זה אותם אנשים שהם נמצאים בכבישים. אני רוב הזמן נמצא בבסיסים של צה"ל, בעיקר אני עובד עם בסיסים של חיל האוויר, במסגרת פרויקט שתכף אני אדבר עליו בחצי דקה בדיוק. הרצאות, הדרכות נהיגה, עד המלחמה כל יום הייתי בבסיס אחר, בדרום, בצפון. יש שבועות שלמים שאני שם, מגיע רק בסופי שבוע הביתה. חינוך, אנשים מבינים שחינוך לפני הכל. מ-7 באוקטובר יש עלייה משמעותית בתאונות הדרכים, בתאונות הקשות, וגם יש כמובן הרוגים. המתח, המצב הנפשי של החיילים הוא אחר לגמרי. אנשים במוד של מלחמה, עם אדרנלין מטורף, עם רעל בעיניים, ובעיקר התודעה הזאת שבעזה נהרגים. הכביש זה כבר בשביל להגיע הביתה, אבל הם באים עם כל הטירוף, ואז בכביש גם חלק מהאנשים נהרגים. וכמובן ההגה זה המקום הכי זמין לפרוק. עדיין משמעותית יש הרבה פחות תאונות בצבא, ועכשיו אני רוצה להתייחס לאיך הם עושים את זה. איך בצבא ירדו לפני עשור ממספר הרוגים בערך בין 60 ל-80 כל שנה, ירדו ב-2015 ל5 הרוגים. אחד, זה חינוך. יש פרויקט גדול של חיל האוויר שראה שיש יותר תאונות בקרב חיילים עד גיל 25, החליטו על פרויקט גדול שנקרא 25 בשלישית, להוריד את התאונות עד גיל 25 ב-25% עד 2025. זה פרויקט שאני חי אותו, אני עובד בו, אני כל הזמן פיזית גם נמצא בבסיסים של חיל האוויר. 2 זה מודעות, בבסיסים מדברים איתם המון על הנושאים האלה. יש כל הזמן שיחות על הנושאים של התאונות, מראים להם תמונות ומקרים ומי זה היה. מודעות גם לא רק נהרג מישהו בכביש, לא יודע, 232. לא, שם, פרצוף, תמונה, משפחה. אנה זה העוזר נהג אלקטרוני שיש ברכבים הצבאיים. ברגע שחייל חורג מהמהירות, עושה סיבוב מהיר, ברקס מהיר, כן בולם, לא בולם, אצל המפקד שלו זה מצפצף. אז גם לדווח להורים של נהגים צעירים עד גיל 24, וגם לדווח ישירות לביטוח, ושהפרמיה לא תהיה מושפעת רק מתאונות, אלא גם ההתנהגות היום-יומית. אז בגדול אני מדבר על 3 דברים, שזה חינוך, מודעות וטכנולוגיה, ואת 3 לא שאפשר, חייבים לעשות גם באזרחות.